היי, סורי ככה שהמצלמה לכיוון החלון, אין לי חשק כל כך להראות את עצמי, אבל חשוב לי באמת קצת לשתף אתכם בחוויות שלי, בסוג של הבדידות שלי. אין לי מושג אם רק לי יש חלק בה. רציתי פשוט לשתף אתכם בקטע תופעה שקורית לי מדי פעם. אני יורדת עם הכלבה למטה ואני מתחילה להכיר שם זוגות. פעם הבחורה נמצאת לבד עם הכלבה שלה והיא מאוד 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 נחמדה, ויוצא כזה שהבן זוג שלה בא לפעמים לבד. זה היה לי ממש לפחות איזה 3 מקרים די דומים, והבן הזוג מאוד מאוד נחמד כשהוא לבד, ואז יוצא שלפעמים באים ביחד, אז יצא כזה שלום שלום, ומין נהיה קרירות במקרה אחד. במקרה אחד שמאוד מאוד חיבבתי את הבחורה, והיא הייתה מאוד אנושית, והיינו מדברים ונפתחים, וגם באיזשהו שלב הם היו עוברים ביחד, גם הם ככה מזיזים את הראש, הולכים הצידה, והתחלתי להבין שבעצם כאילו הם לא רוצים להגיד שלום, וכאב לי, כאילו נורא נפגעתי כזה, עד כדי כך שבאיזשהו שלב גם, ואחרי זה כמעט שנה, היום במקרה, ממש היום, היא עברה כזה לידי עם מין שק כזה שמכניסים בפנים תינוק, ששמים כזה על הבטן. הסתכלתי, כאילו וואו, היא כבר ילדה, לא שמתי לב אפילו שהיא עברה לידי, שהיא הייתה בהיריון בעצם, לא מכיוון שהם אני לא הסתכלתי עליהם והם גם לא הסתכלו עליי. אז אמרתי לה, קודם כל החלטתי לה מזל טוב, ואמרתי לה, תדברי איתי דוגרי, מה הסיבה שאת לא מדברת איתי? מה הסיבה? היא אומרת לי, אתה יודע, וזה כאילו בן זוגי הוא קצר. מה זאת אומרת קצר? שאלתי אותה. היא אומרת לי, קצר, הוא לא אוהב לנהל שיחות, הוא לא אוהב לעצור ולהגיד שלום. הוא לא... וזה מוזר, כי הוא היה מאוד נחמד, הוא גם התעניין נורא, מה אני, כאילו, אחד זהות מינית. לא שיתפתי אותה בקטע הזה. וגם היא מאוד הייתה מאוד נחמדה. אז אמרתי לה, אוקיי, אני מבין, דיברתי בשם זכר, אני מבין כאילו שהוא קצת אולי הומופוב או משהו. פשוט לא הבנתי למה את גם, מאוד היה לי כיף לדבר איתך. למה את גם לא מדברת איתי? אז אמרה, זה המצב כזה,
הורידה את הראש, ואמרתי, אוקיי, כזה במין סוג כזה של צער, כי באמת היה לי כיף לדבר איתה. יותר מאשר איתו, פשוט בחורה ממש אנושית. וזהו, זה עצוב. כזה, ואמרתי לה, שיהיה להם בהצלחה, ויהיה לך. זהו. קשה, קשה. שיש את הקטע של קצת הומופוביה, או הרבה הומופוביה. לא מחפשת להתחיל עם אף אחד, לא מגיעה, לא גולשת לקטע מיני איתם. יש כאלה שהם ממש נכבדים וכן מדברים איתי. לא כל הזוגות כמו הסיפורים האלה שסיפרתי, אבל זה אחד המקרים שמאוד כאב לי, שאני מאוד נקשרתי לאישה הזאת. אבל היה חשוב לי לסגור את הפינה הזאת, להבין מה הסיפור, למה היא לא רוצה לדבר איתי. ובאיזשהו מקום היא הפילה את זה עליו, אבל אני לא חושבת שזה רק הוא אשם. יש לה גם חלק, בוא נאמר. אולי קצת קנאה, לא יודעת. מוזר מה שהיה. זהו. ביי.